טוב וברוכות הבאות למשכן לילה, מה שלומכם? היום, נר שמיני של חנוכה, נגמר אחד החגים הכי מדהימים בשנה. אבל השנה לא נעים לי, הוא היה ככה ככה. הקורונה היא הדבר הראשון שפגע לנו בחג הנפלא הזה, וצחוק הילדים המתגלגל ושירי החג נשמעו פחות, לפחות באוזניי. אבל יש עוד כמה וכמה דברים שקורים ממש אצלנו שגורמים לי לחשוב שהמצב כאן לא הכי טוב. נכון, יש לי ים של פריבילגיות. אני גם גבר ואני גם יהודי. איך אומרים? עוד טיפה טוב ואני משתגע. אבל אני לא חי עם עצמי בחברת עצמי. אני מביט סביב ונחרד ממה שקורה כאן. נתחיל עם הסיפור האחרון של עיריית תל אביב יפו. ומערכת החינוך שלה. בעיקר בדרום העיר דרך אגב. הסיפור הזה קיבל, אגב, כותרת ראשית בעיתון הארץ של היום. עוד נשוב לזה. תל אביב היא העיר שקלטה הכי הרבה מהגרי עבודה, מבקשי מקלט ופליטים לתוכה. מדינת ישראל שלחה אותם אליה בהסעות מאורגנות, מה שנקרא סל לטייל ברחבי ישראל. הם הובאו באישון לילה לשכונות דרומיות בעיר, נווה שאנן לדוגמה. רק מזכיר שבהתחלה מהגרי עבודה ישבו בפלורנטין, שעברה ג'נטריפיקציה. וכעת נווה שאנן, שעוברת ג'נטריפיקציה מואצת, וכך הלאה. משתמשים ומעבירים כמו סחורה, לא אנשים. תתפלו לדעת שכיום בתל אביב לומדים כ-2,433 ילדי מהגרי עבודה מבקשי מקלט ופליטים. מתוכם, שימו לב למספר הבא, לומדים 2,228 בבתי ספר לזרים בלבד. 92% מילדי הזרים בתל אביב לומדים בבתי ספר לזרים בלבד. אנשי עיריית תל אביב טוענים כי זוהי מדיניות מכוונת. הם מנסים להסביר את הפורמט הגזעני בסיפורים מסיפורים, מורכבות קהילתית, פערים תרבותיים, ניסינו אינטגרציה, היא נכשלה. הרבה מילים יפות להסביר למה בישראל שנת 2020 יש הפרדה בין ילדים בחינוך. ילדים. רק מזכיר לכם, ילדים לא רואים צבע או מוצא או מגדר או נטיות מיניות. הם רוצים לשחק, הם מלאים באהבה ואנחנו מרעילים אותם. אם זה לא הספיק לכם, אז הרשם הבכיר בבתי המשפט בקריות החליט למחוק תביעה להחזר כספי עבור נסיעה של ילדים ערבים מחוץ לכרמיאל. למה? לעיר אין מסגרת בית ספרית מתאימה לילדים ערבים. הרשם יניב לוזון קבע כי הדבר עלול לפגוע בצביונה של העיר ולעודד ילדים ערבים וערבים בכלל להתגורר בה. אתם מבינים? ערבים עלולים להתגורר בכרמיאל. אבל לוזון הוא לא איש רע, הוא מתבסס על חקיקה ראשית, חוק הלאום, והוא מוסיף וכותב, כרמיאל עיר יהודית, נועדה לבסס את ההתיישבות היהודית בגליל. הקמת בית הספר בשפה ערבית, וכן מימון הסעות לתלמידים ערבים, לכל דכפין בכל אתר, עלולים, תוספת שלי רחמנה ליצלן, לשנות את המאזן הדמוגרפי ולפגוע בצביונה של העיר. הוא מוסיף בין סוגריים, כיום מתגוררים בעיר כ-6% ערבים. שוב, אני לא מאשים את לוזון, הוא רק מיישם את מה שנבחרי הציבור שלנו קבעו בחוק. אני יודע שיהיה קשה לכם לקבל השוואות לאירופה של אמצע המאה הקודמת. אז במקום אני רוצה להביא לכם את רוזה פארקס. זו שבשנת 1955 סרבה לפנות את מקומה לאדם לבן באוטובוס. ובנוסף אני רוצה גם להביא את פסיקת בית המשפט העליון האמריקאי משנת 1954. בראון נגד מועצת החינוך, בה החליט בית המשפט העליון שלא ניתן יהיה להסיע ילדים לבנים וילדים שחורים בהסעות נפרדות לבתי ספר, ולא משנה מהן הסיבות. אך מה לנו קינלין? על המקרים האחרים בעוד ילדות ממשפחות שהגיעו לישראל מארצות ערב והאסלאם, ספרדיות, לומדות מאחורי קיר בכיתה של בית ספר בעמנואל החרדית, או לא מתקבלות לאולפנות כי יש מכסות לבנות ספרדיות. להזכירכן, רובנו שתקנו, המדינה לא טבעה ולא הכניסה לכלא אף גזען או גזענית שעשו מעשים כאלו. נכון, זהו חג האורות. אבל חושך גדול הולך ונופל עלינו לצערי,
והאשמה היא על כולנו, בלי יוצא מן הכלל. ועלינו להכיר בכך שבישראל 2020 יש הפרדה גזענית, לאומית, בין ילדים. ואני בוש ונחלם. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות. תיכנסו לפייסבוק שלנו, הצטרפו לקבוצת משכן לילה, ותוכלו לעשות הרבה יותר מרק לשתף את השידור החי שלנו. יש לנו שידור חי גם באינסטגרם למי שרוצה. סליחה, בטוויטר, באינסטוש, יש לנו תמונות, סרטונים ועוד. תודה ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים, ואיך אומר מישל, לא מספיק, אנחנו גזענים, אנחנו גם מעבירים את זה לילדים שלנו. אל תזוזו, משכן לילה מהממת, כולל הדלקת נרות חגיגית. מעברון ומתחילים. ברוכות הבאות לכולם, ערב מצוין, חג חנוכה שמח, הנר השמיני של חנוכה. אנחנו מיד עוברים מהר לדובאי, הרב דוקטור אלי עבדי, הרב הבכיר של מועצת היהודים של האמירויות הערביות המאוחדות. ערב טוב, כבוד הרב, מה שלומך? ערב טוב, מלך העולם, יחיה נועד וקיימנו. אז אני אגיד בשקט, אנחנו רואים את הרב עבדי, נדליק את הנר. אמן. אני חושב שזו הדלקה חגיגית ראשונה של הרב. נר שמיני של חנוכה בדובאי עם כבוד הרב דוקטור אלי עבדי, הרב הבכיר של מועצת היהודים של האמירויות המאוחדות ובחריין. זה רגע מרגש מאוד, קהילה יהודית סביבו. הנה הרב יאמר כמה דברים כבר. אנחנו שומעים את טקטוקי המצלמות, ילדים ישובים מתחת לחנוכיה, זה מאורע מאוד משמח, זו הפעם הראשונה שאנחנו מעבירים בשידור ישיר, ישר מדובאי, נר שמיני של חנוכה. אור איזה יופי, אור כמה אנשים, איזה יופי. קהילה יהודית בדובאי, מדליקה נר שמיני של חנוכה, שומעים על הכללים, מסכות. דגלי ישראל ודגלי האמירויות מהצד השני, בידיים של הילדים. רואים אותי עכשיו? כן, ערב טוב הרב עבדי, מה שלומך? כן, רואים אותי עכשיו. ערב טוב, מה שלומך? כן, כן. ברוך השם, מה שלומכם? תודה רבה, חג שמח. שמחה לראות אתכם. שמחה לראות אותך. חג שמח גם לכם. מאוד מרגש, מאוד נחמד. ספר לנו את מי ראינו הערב בהדלקת הנר. טוב, ראיתם את נשיא הקהילה וחברי הוועד וכל הקהילה וידידים וחברים טובים שבאו לחגוג את חג החנוכה איתנו. ראינו גם הרבה ילדים, ראינו גם המון אנשים. זה בעצם מאורע מאוד גדול, נר שמיני של חנוכה.
כן, כן, כולם באו לחגוג, יש גם כן תוכנית לילדים, משחקים, אוכל, עשינו הדלקת נרות גם כן לילדים לפני שעה, והדלקה הזאת למבוגרים, זה ממש הרגשה מאוד מאוד טובה ונעימה לחגוג את חג החנוכה פה בדובאי, באמירויות. משק כנפי ההיסטוריה עליך, אז מה אנחנו יכולים לאחל לכם? תודה רבה, כן, האמת זה על פרשת דרכים פה ועושים היסטוריה. אני שמח לשמוע, אני שמח לראות אותך. בכל אני... הפרץ. אני מקווה שהתחלת כבר להסתדר ולהתרגל ולארגן את הקהילה. אני מבין שאתה ממש רק הגעת לא מזמן. אני רק הגעתי לפני חודש ושבוע, נכון, מתרכזים ומתאקלמים. ומתחילים לבנות את הקהילה, לפחות את התשתית של הקהילה ושל מוסדות הקהילתיות. יופי, אז זה אני... זה אתגר גדול, זה אתגר גדול, אבל יש המון סיפוק נפש. יופי, אני שמח לשמוע, אני שמח לראות אותך, נפגשנו, דיברנו בניו יורק, עכשיו אנחנו מדברים בדובאי, אני מאחל כן, לך. אני... בבקשה. אלי! תודה, לא, אני זוכר, בוודאי אני זוכר שנפגשנו שם בניו יורק, בוודאי. אז אני מאחל לך בהצלחה, אני מאחל לך ולכל הקהילה חג שמח, ואנחנו נמשיך לעקוב ונהיה בקשר. תודה רבה ששיתפתם אותנו בהדלקת הנר השמיני. תודה רבה לך, דש חם וחג שמח לכם, לכנסת, לכל מדינת ישראל ועם ישראל. תודה רבה לך. תודה רבה לך, הרב עבדי, שיהיה לך ערב מצוין. אתם אל תזוזו, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי מה שקורה שם באמירויות. אתם אל תזוזו, מעברון, ואנחנו מיד חוזרים אליכם. הבא, בא לי להגיד, ועכשיו אנחנו עוברים להדלקת נרות עם הרב, מישהו לא יהיה, בבגדד. לכו תדעו, יכול להיות. אני רוצה אבל לחזור לנושא שמעסיק את כולנו ממש בימים האחרונים, קראנו לזה בין חיסון לריסון, ויש איתנו שלושה שנדבר איתם. ערב טוב לדוקטור יואב יחזקאלי, מרצה בחוג לניהול מצבי חירום ואסון, באוניברסיטת תל אביב, ממקימי צוות הטיפול במגפות. ערב טוב, מה שלומך? תודה רבה. יופי. ממש לצדך יעל שרר, מנהלת הלובי למלחמה באלימות מינית. ערב טוב יעל, מה שלומך? ערב טוב. ולצידך דוקטור רמזי חלבי, מרצה ויועץ כלכלי, ראש מועצת דלית אל כרמל לשעבר. ערב טוב רמזי, מה שלומך? ערב טוב, על הכיפק, תודה. יופי, אני שמח, תודה לשלושתכם שאתם איתנו. בוא, ברשותכם אני אתחיל עם יואב. יואב, בוא נדבר הכי פשוט, תכלס, הגיע הזמן, הגיע המקום, כולנו חשבנו זה הגיע קצת לפני חנוכה, דיברו איתנו על סגר לילי, לא עשו סגר לילי, עכשיו מדברים על ריסון, צריך בכלל? אני לא שומע אותך, אם. עכשיו אתה שומע אותי? חלש מאוד. אוקיי, אז בוא אני אנסה שוב פעם. לפני החג ניסו לדבר איתנו על סגר לילי, לא עשו זאת, עכשיו פתאום מדברים איתנו על ריסון, או לא יודע איך תקרא לזה, ריסון מהודק. אנחנו צריכים בכלל את העניין הזה? לא, אנחנו לא צריכים את הסגר השלישי, כמו שלא הצטרכנו את הסגר הראשון והשני. סגר איננו צעד שמקטין תחלואה ותמותה ממגפה. בטווח הארוך הוא צעד זמני, יש לו השפעה זמנית. ולכן בעצם, ונזקיו עולים על תועלותיו. אני לא מדבר רק על הנזקים הכלכליים, גם על הנזקים הבריאותיים. סגר מאוד מזיק מבחינה בריאותית. זה נכון שהוא קצת עוצר את התחלואה, אבל הוא גם מאוד מזיק מבחינה בריאותית לאוכלוסייה. אבל תשמע, אתה יודע, בוא נדבר על זה רק אתה ואני. אוקיי, ממרץ אנחנו בתוך הסיפור הזה. אף אחד לא יודע איפה מתחילות ונגמרות שרשראות ההדבקה. לא סיפרו לנו איפה נדבקים אנשים, אנחנו לא יודעים מה צריך לעשות, וכל פעם שהמספרים עולים, כולם נכנסים לפאניקה, מישהו מוריד את הפטיש, כנסו לבתים, לא יוצאים. מה הסיפור פה? כן, אני חושב שהסיפור הוא סיפור של מגפה
שכנראה החומרה שלה היא לא כמו שמפחידים אותנו. זה לא דבר, זה לא אבעבועות שחורות, ופה בעצם נוקטים צעד של סגר מלא, שהוא סגר שמיועד למצבים באמת של אסון. אנחנו לא נמצאים במצב של אסון, אנחנו נמצאים מול נגיף שצריך להישמר מפניו, אבל לא צריך לפחד ממנו, צריך לעשות את מה שצריך בשביל להיזהר. ואני חושב שאנחנו בכל פעם מגיעים לאפשרות של סגר, בגלל שהצעדים שנעשים לפני כן לא מיושמים בצורה נכונה ברמת הביצוע בשטח. זה חפלאפ ישראלי או שזה קורה גם בעוד מקומות בעולם? אני מניח שזה קורה בעוד מקומות בעולם. חלק מזה קשור ברמת האמון שיש בממשלות. אבל ככל שהציבור מבין שלא כצעקתה, אז אני חושב שרמת האמון יורדת. צריך להסביר לציבור מה נכון לעשות. יש הרבה דברים שאפשר לעשות בשביל להימנע מהדבקה. אלה דברים יחסית פשוטים, אנחנו כבר שמענו על רובם, אבל למשל, כשמטופלים שלי, ואני לא רק מרצה באוניברסיטה, אני גם מטפל ברפואת המשפחה בקהילה, כשמטופלים באים ואומרים לי שכבר שבוע הם לא מרגישים טוב, ויש להם נזלת וצינון וכאב גרון וכאב ראש, ואני שואל אותם, אז נבדקתם לקורונה? לא, לא נבדקנו לקורונה. ואני שולח אותם לבדיקת קורונה אחרי שבמשך שבוע הם היו ככה בעבודה. אז איך נקטע את שרשרות ההדבקה? האם הדרך היא לשלוח רק את כל האנשים האסימפטומטיים להיבדק בתחנות הבדיקה, והם מציפים אותם וממראים אותם, עד שלאנשים שבאמת צריכים אותם, כי יש להם סימני מחלה, אין תורים. אני אומר מניסיון אישי, זה קרה למטופלים שלי. אני מבין. אני חושב שצריך פה קצת לחזור לפרופורציה בקבלת החלטות, וגם ביישום ההחלטות. אוקיי, תישאר איתי בבקשה, אני רוצה לעבור ליעל. יעל, תשמעי, אני שומע את דוקטור יחזקאלי מדבר בעצם על הפגיעה באנשים, לא רק בעקבות הקורונה, ותראי, אין לי מה לעשות, אני חוזר איתך לנקודה הכי כואבת בתוך הסיפור הזה, שגם אם אני ואת נרצה, זה הכי מושתק. אם דיברו כבר על אלימות פיזית נגד נשים, אוקיי, קיבלתי, ראינו, דיברו על מקרי רצח הרבה יותר, מספרים הרבה יותר גבוהים, קיבלנו, אבל את ואני, בואי נחזור רגע לסיפור של אלימות מינית ופגיעות מיניות והטרדות. תגידי לי מה קורה בימים האלה, ובמיוחד אם יש סגר. כל פעם שיש סגר או ריסון, או איך שהם לא ירצו לקרוא לזה, אנחנו רואות זינוק במספרים, אנחנו רואות עלייה בפניות, ואם זה בדיוק אמר הדוקטור, פגיעה בבריאות לצערי, ירידה בפניות לבתי החולים על רקע אלימות מינית, ולצערי משרד הבריאות, למרות שהתחייב להנגיש טיפול אונליין, ולאפשר באמת גם פנייה טלפונית והתייעצות, לא מאפשר את זה היום, והשירות לא פעיל, הצורך ממש נדרש בשטח, וזה מאוד מצער אותי. אני חייבת להגיד לך שממש לפני כמה ימים היה לי מקרה שאני טיפלתי בו, ובו באמת אישה צעירה נדחתה מאחד מהחדרים, נאמר לה לא להגיע בגלל הקורונה, אחד מהחדרים האקוטיים שמטפלים בפגיעה מינית במקרי חירום, וככה השאירו אותה, אמרו לה לא לבוא כי יש קורונה והצוות מאוד עסוק, לא הסכימו אונליין לתת מרשמים, והאישה מתמודדת עכשיו עם מחלת מין שהיא ממש מיותרת, אז בהחלט זה פוגע בבריאות של האוכלוסייה, ובכלל בביטחון האישי של כולנו, כי אנחנו לא רואים איסוף ראיות בגלל ההתרסקות זהו, בפניות. יעל, אני רוצה לדבר איתך על הביטחון האישי, כי תשמעי, אני מקבל פניות בפרטי, ואני גם מדבר עם הרבה חברות שלי, והן אומרות, אתם לא תבינו אותנו לעולם. ואני מסכים, אנחנו באמת לא נבין אתכן לעולם, אבל הן אומרות שבתקופה הזאת, שכולם בסגר, יש תחושה כאילו זה ממש מכניס הרבה מאוד נשים למצב של כלא. צריך בשביל... זה מאוד מסוכן. אנחנו רואים גם עלייה בפגיעה המינית בתוך המשפחה, שאני לא צריכה לספר לך כמה זה מחריד, הזינוק הזה. אנחנו רואות גם עלייה בפניות של נשים שנפגעו מינית אצלם בבית, כי כמובן אין מסעדות, אין ברים, אז כאילו אפשר לחשוב שזה נעלם, זה לא נעלם, אנשים נפגשים בבתים והדברים האלה קורים, עלייה בשימוש בסמי אונס, כי אם כבר באים למישהי הביתה, אז גם לא צריך לגרור אותה לשום מקום, יש שפה, יש מיטה, ו-
וזה פשוט מחריד. אני מעריכה שיש עלייה בפשעי המין החמורים וירידה בפגיעות מיניות פחות חמורות, ואנחנו נראה, עוד יחקרו את התקופה הזאת, אבל המקרים, לדעתי, החומרה עולה. תשמעי, יש הזדמנות. את נמצאת, כאילו, בכנסת, את נמצאת כמעט כל הזמן, את פועלת פה מול חברי כנסת, מול שרים, יש עבודת לובי מאוד נרחבת. אבל יש לך הרגשה שבימים האלה כאילו אומרים לך, תשמעי יעל, זה לא הזמן, אנחנו בפני משבר, בואי נדון בזה אחרי שאנחנו מסיימים? לא, האמת היא שלא, אני חייבת להגיד נקודה של אופטימיות. המון חברי כנסת מבינים שכל האספקטים הסוציאליים הם חירום, שזה לא יעלה על הדעת שמשרד הבריאות מחליט עכשיו שהאונס זה לא חירום במטרה לתעדף את הקורונה, או כל מיני החלטות תקציביות הזויות. שעוברות עכשיו, ואנחנו באמת, יש מלחמה, כל דבר כזה, כי באמת כל פיפס מנסים עכשיו לקצץ על חשבון האזרחים והאזרחיות, זה לא יאמן. אנחנו נבכה על הסיפור הזה לדורות קדימה, אני, זה נזק, אין לתאר. תכף אני אדבר עם רנזי על הקיצוצים, אבל לפני אני רוצה רגע להקריא את תגובת משרד הבריאות, כדי שתוכלי להגיב לי במשפט, והנה הדברים עם משרד הבריאות. הדברים שפורסמו לגבי מצב חירום רפואי הוצאו מהקשרם, ואנו מצטערים על הניסיון לייצר מצג שקרי שמטעה את הציבור. הדברים התייחסו למתן טיפול רפואי דרך הטלפון בלבד. חשוב לציין כי קיים מענה 24/7 בשבעה מרכזים אקוטיים, בתי חולים, וחשוב שכל אדם שעובר אונס יגיע אליהם בהקדם. אין צורך בטופס 17 או הפניה וטיפול ללא עלות. בניגוד לנאמר, המרכזים האקוטיים נותנים גם מענה בטלפון, אך במקרים רבים, מתן מענה תרופתי מרחוק ללא יכולת של הרופא, הצוות הרפואי, לקחת בדיקות ומדדים רפואיים שונים, ובעל השלכות קשות על בריאות הנפגעים והנפגעות, ולכן הוא נתון לשיקול הדעת של הצוות המטפל. בניגוד לנאמר, משרד הבריאות מתקצב כל בית חולים במרכז אקוטי בתקציב ייעודי להפעלת השירות, סך הכל 7 מרכזים. משרד הבריאות רואה באירוע של אונס, אירוע בעל השלכות חמורות על הבריאות הפיזית והנפשית של הנפגעים והנפגעות. אין חולק כי אונס דורש התייחסות וטיפול בהקדם. כמובן זה ההתייחסות לכתבה לגבי המרכזים האקוטיים. תגובתך לעניין הנקודתי הזה? לא מבינה למה להגיד שזה שקרי, הם עודים בזה בתגובה. זהו, אני כאילו, אוקיי, כן, אני מצטער. גם אני ניסיתי להקריא את זה עם, לא ראו אותי, אבל ניסיתי עם הרשת פנים כזאת ישרה, להגיד, אוקיי, יש פה בעיה, אבל אז הם אומרים, כן, אבל אנחנו לא יכולים. זה נראה לי מישהו שם מתבלבל, בקיצור, זה לא כן. מסדר מצב חירום, הם עודים בזה, אין בזה שום דבר שקרי, הם בעצמם עודים בזה. טוב, תישארי איתי רגע, אני רוצה שתשמעי מה לרמזי יש להגיד, כי אז ההשלכות של התקציב, אני אחזור אלייך. רמזי, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, על הכיפק, תודה. בוא נדבר על כסף, בוא נדבר כן. על כסף. אוקיי, אז שמעת מדוקטור יחזקאלי, לא צריך סגר, אבל גם אני וגם אתה יודעים, אני בפעם שעברה חשבתי שיהיה סגר לילי, לא היה סגר לילי, לא הבנתי בדיוק. כאילו, התקשרנו לחבר'ה של הקורונה, הם אמרו שהקורונה עובדת אותו יום בבוקר ובלילה. אז עכשיו כנראה שאנחנו נלך למה שנקרא ריסון מהודק. אני רוצה שתגיד לי, תכלס, מה המשמעות של זה בכסף ובמפוטרים? תראה, קודם כל אנחנו מדברים על מצב המשק, שהיום אנחנו מדברים על גירעון של 14% כמעט, עם הממשלה עד עכשיו בגירעון של 123 מיליארד, כאשר הכנסות המדינה יורדות ב-20% וההוצאות עולות בהתאם. לכן אני חושב שריסוק מהודק, ולא משנה איך נקרא למינוחים, הוא יעלה לנו בין 10-11 מיליארד שקל בחודש. ואם זה יהיה סגר, אז כל 3 שבועות זה עולה עוד 15 מיליארד. לכן אני חושב שבמספרים האלה המפחידים, אני חושב שצריך לחשוב פעמיים. אסור בשם הבריאות להקריב את התוצר ואת הכלכלה של מדינת ישראל. כאשר אנחנו מדברים על מיליון מובטלים, הם 600 אלף לא מקבלים שום כסף. 80 אלף עסקים נסגרים לעומת 25,000 נפתחים. אז כל כל הדברים האלה אומרים שצריך למצוא את האיזון בין הצרכים הבריאותיים לבין הכלכלה שאסור, וכולם צועקים וכולם אומרים, ושר האוצר היום בישר לנו על עוד תוכנית לסייע לעסקים, אבל זה לא מספיק. רמזי, בוא נוסיף רגע את הסיפור הבא, כי אתה יודע, מספרים לנו, החיסונים טסים לארץ. אין שום דבר חינם, נכון? כמה יעלו לנו החיסונים? תראה, החיסונים עד עכשיו הממשלה הוציאה 2.4 מיליארד שקל, והאזרחים לא אמורים לשלם מזה כלום. אבל אני רוצה להגיד לך שהחיסונים, יש להם גם אפקט כלכלי.
הרי כל ענף הכלכלה וכל התיאוריה הזאת בנויה על ציפיות הציבור, ואם אנחנו מצפים שהנה הולכת להיות התאוששות, ואם אנחנו מאמינים שהדברים יכולים להשתנות, אז החיסונים שבדרך, והשלום עם המדינות המפרץ שלפני רגע הדלקת שם לראות, וגם הניסיון הקודם שהתאוששות במשק קורית מהר מאוד, אני חושב שהציפיות שלנו לשנה הבאה, אם זה אופטימי, זה יהיה צמיחה של 4% או 4.5% אפילו, וירידה של האבטלה מ-25% ל-9%. כלומר, הציפיות האלה של הנה אנחנו הולכים להתגבר... אבל תן לי רגע להכניס לך משהו לתוך המשוואה של הציפיות שלך. הממונה על השכר באוצר מדבר על קיצוץ של 100 מיליארד שקלים בתקציב הבא. ואתה, לעומת זאת, מדבר על זה שאנחנו צריכים להציג איזשהו מנופי צמיחה. בקיצוץ של 100 מיליארד שקלים לא יהיו מנופי צמיחה. תשמע, מנופי צמיחה זה משהו שהוא must גם בקיצוץ. למה? כי אם אתה לא משקיע בתשתיות ובהכשרה מקצועית, ואם אתה לא עוזר לעסקים לחזור ולפתוח את העסקים, אז לא עשית כלום. ובכל זאת, אני רוצה להזכיר לך שהחובות האלה של המדינה, אנחנו נשלם את המחיר, אבל לאורך זמן, זה לא מחר בבוקר אנחנו הולכים לשלם. אבל אם המשק לא יתושש בשנה הבאה, והציפיות הן חיוביות דרך אגב, אז אי אפשר להמשיך רק לחלק כסף. אבל הבעיה העיקרית, נחזור, אי אפשר לנתק, כמו שאתה יודע, בין הפוליטיקה לבין הכלכלה. אם הולכים למערכת בחירות, לבזבז עוד 700-800 מיליון שקל, ופגיעה בתוצר של עוד 5 מיליארד שקל, איזה אחריות זאת? הרי אני לא יודע אם יהיו בחירות בעוד 3 ימים או לא יהיו, כלומר, יציאה לבחירות. אבל הבחירות זה חדשות רעות למשק ולכלכלה. דוקטור רמזי חלבי, אני מודה לך שיהיה סוף שבוע נעים. תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. יעל, את שומעת מה שדוקטור חלבי אומר, והנה אני זורק את זה אלייך. מי הראשונות להיפגע כתוצאה מכל הבלגן והקיצוצים האלה לדעתך יהיו? כל האוכלוסיות המוחלשות, הפריפריה, כל מי שנמצא במצב סוציו-אקונומי נמוך, חולים, נכים, זה הראשון. ומתוך ה-250 מיליון שקלים שהבטיחו להעביר לכיסוי ההוצאות של המלחמה באלימות נגד נשים, כמה כסף נראה מגיע השנה? אני אעריך שבערך 20 מיליון, ואני בן אדם אופטימיסט מטבעי. זאת אומרת שבעצם... אין בשורה, את מצטרפת לדוקטור חלבי באמרה, שאם אנחנו הולכים לבחירות והקיצוצים האלה ייפלו עלינו, המצב יהיה גרוע יותר. הני, למה שאני אתווכח עם מישהו שהוא צודק? אתה מבין? כל מילה בסלע, אנחנו נראה פגיעה בשירותים הסוציאליים שנים קדימה, זה ממש לא סוד, יהיה פה משבר. הלב שלי נשבר. תודה רבה לך, יעל שרר, מנהלת הלובי למלחמה באלימות מינית, סוף שבוע נעים, חג שמח. דוקטור יחזקאלי, אני חוזר אליך לסיבוב אחרון, ותשמע, אני אשאל אותך שאלה אחת. בוא נגיד וניכנס לסגר מהודק. הציבור יעשה את זה בכלל? מישהו פה יקשיב למה שאומרים כבר? תראה, נלמד מהניסיון שהיה עד עכשיו, הציבור שלנו, ציבור ממושמע, בסך הכל אנשים נענו להנחיות. למרות האמון הנמוך, בהודעות הממשלה ובהיגיון המקצועי של ההנחיות, בכל זאת הציבור ממושמע. אז אני באמת קשה לי לנבא, אבל הסיכון שיש מאי ציות להנחיות הוא מאוד מאוד משמעותי. תראה, גם החוסן של הציבור מאוד ירד. עשינו באוניברסיטת תל אביב מחקר וראינו שהחוסן של הציבור מאוד יורד ככל שעובר הזמן מתחילת המשבר. תראה, הציבור יכול לגייס כוחות נפש להתמודד עם משבר לזמן מוגבל. ברגע שהמשבר נמשך יותר ויותר זמן, חייבים לגייס את האמון שלו על ידי דוגמה אישית של מנהיגים. אז בוא אני, ברשותך, בוא אני אשאל רגע על ההתגברות החוסן של הציבור. החיסונים, כולנו מחכים להם ביום רביעי הקרוב, יש סיכוי שזה בעצם אולי יתחיל את הפתרון של הבעיה? החיסונים הם בהחלט תקווה, מכיוון שהם יפחיתו בסופו של דבר את התחלואה ויעזרו לנו להתגבר על המגפה. אבל קודם כל ייקח עוד שבועות וחודשים עד שהם יבואו ממש לידי ביטוי מבחינת האפקט שלהם על כמות החולים. ועד אז צריך להמשיך, אני אומר, לחיות עם הנגיף. אנחנו לא נצליח למגר אותו. אנחנו צריכים להגיע לאיזשהו שיווי משקל בין המחיר הנוראי, בין התחלואה מהקורונה, לבין המחיר הנוראי של הגבלות והסגרים, שוב, לא רק הכלכלי, אלא גם הבריאותי. אני רוצה להזכיר את הגדרת הבריאות של ארגון הבריאות העולמי, שכנראה שכחנו אותה.
בריאות היא רווחה גופנית, נפשית וחברתית, ולא רק היעדר מחלה. אז אני מקווה שמשרד הבריאות יראה את עצמו באמת כמשרד הבריאות, ולא כמשרד המחלה, ויעזור להסתכל על הבריאות בפרספקטיבה הרחבה, ולאזן בין הדברים בצורה יותר נכונה. אני כולי תקווה שיאזינו לדברים שלך, ובאמת יפנימו את זה. דוקטור יואב יחזקאלי, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. חג שמח ושבת שלום. חג שמח ויום בריא. אנחנו יוצאים למעברון קצר ואז אנחנו חוזרים, נדבר על עוד משהו חשוב, אל תזוזו. אפרת שוקון, נבחרות, נשים חרדיות לייצוג שוויון וכל. איזה הדלקת נרות הייתה לי, מילה מהממת. כן, ראיתי. איזה כיף היה. אבל תשמעי, אני מביא אותך, אני לא יודע, כאילו, זה נושא שמציק לי בכל רמה בגוף, כאילו, מהסערות פה עד הרגליים. את כותבת על זה, אני עוקב אחריך, את יודעת, אני עוקב אחריך ברשתות, את כותבת על זה, ילדות נישאות לגברים מבוגרים. נכון. בואי דברי קצת רגע על העניין הזה. אני אגיד לך, קודם כל זו תופעה שקיימת, אפשר להגיד, בשוליים של המגזר החרדי. כן. זה לא משהו שהוא מאוד, מאוד נפוץ, אבל עדיין, עצם זה שהוא קיים, ובעצם זה כמובן עבירה על החוק, ואין טיפול. זאת אומרת, נוח מאוד מאוד למשטרה, לגורמי אכיפה, לעצום עיניים בתופעות כאלה, כי זה קהילות סגורות. אנחנו צריכים להגיד, אני רוצה כן לסייג את זה, שלא חשבו שאני מביא לפה אותך, ואז יגידו, החרדים, זה לא נכון. זה כאן גם במגזר הערבי, גם בשוליים. אנחנו מדברים או על נישואי קטינות, ואנחנו מדברים ממש קטינות, ילדות בנות 12, 13, 14, עם גברים בני 20 ומעלה. ומעלה, כן. או אנחנו מדברים גם, במגזר הערבי יש ריבוי נשים, כאילו ביגמיה. אבל במקרה שלך... נכון, אבל אני אגיד לך מה, גם כשאני מדברת על זה, אז אומרים לי, למה את לא מדברת על מה שקורה במגזר הערבי? אין לי את הכל במגזר הערבי לדבר. כמובן שמי שתפעל במגזר הערבי, אני אתמוך בה ואנסה לעזור לה כמה שאני יכולה, אבל אני מדברת על המגזר שלי, כי זה המגזר שממנו אני באה. ותופעות כאלה הן פסולות, הן לא אמורות להיות קיימות. בואי נדבר על המקרה האחרון, כדי שאנשים יבינו מה קרה שם. אוקיי, במקרה האחרון נודע לנו על מישהי שעומדת להתחתן בעוד יומיים, ילדה בת 14 עם בחור בן 22, מיד כששמענו על הסיפור הזה, היה לנו ברור שאנחנו עושות כל מה שאנחנו יכולות כדי לעצור את הדבר הזה. זה לא פשוט, גם בשבילנו, זה עדיין מדובר בקהילה מאוד סגורה, שגם לנו אין כל כך את הקשר הישיר איתה. אני יכולה להגיד לך שבנבחרות פתחנו חמל, ופשוט לא הלכנו לישון, וטיפלנו בדבר הזה, והיינו בקשר עם משטרה, ועם רווחה, ועם כל מי שרק אפשר, עם אנשים בתוך הקהילה, שאלו שכן היו מוכנים לדבר, אבל לא סיפקו יותר מדי הרבה פרטים. עבודת בילוש עשינו שם, ממש. צריך להגיע, זה הגיע לבית משפט. זה הגיע לבית משפט אחרי שאנחנו באמת, היינו בקשר עם המשטרה, אבל גם לחצנו, מה קורה, מה... זאת אומרת, הם אמרו כאילו, עדיין לא נעשתה עבירה, אז איך אנחנו יכולים ל... אתה מבין? יש כאן איזשהו קושי. ילדה בת 14 עם גבר בן 22. זה מטורף שאנחנו מדברים על זה. לחלוטין, לחלוטין. אז אני יכולה להגיד לך שהפעילות שלנו, בלי הפעילות שלנו, קודם כל הנערה הזאת, שעקרונית היא כבר התחתנה, למרות שאתה לא תראה שזה כתוב באתרים וכאלה, נכון. כי אין... הרי ילדה בת 14 לא רושמים אותה ברבנות. זאת אומרת, יש איזה טקס דתי של קידושין, והיא נשואה מבחינה הלכתית, אבל כאילו כלפי חוץ, מוסדות המדינה היא לא רשומה. גם עכשיו עם הקורונה וגם עם כל השושו שעושים עם הדבר הזה, הם יודעים הרי שזה לא חוקי, הם עושים מאוד מאוד בשקט. אף אחד, מתוך העשרה אנשים שאולי השתתפו שם, אף אחד לא באמת מספר שהחתונה הייתה. אז הם כביכול, החתונה עוד לא התקיימה. אנחנו יודעות, צריך להגיד, זה לא נכון. ההורים נחקרו. ההורים נחקרו. החתן נעצר. נכון. באיזשהו שלב. אני רק אצטט מאמר עורך דינו של החתן, ברשותך, על ילדה בת 14. העורך דינו של האב, אלון אייזנברג, אומר את הדבר הבא.
נרקם קשר של אהבה, כשהוא מדבר בין הילדה לצעיר. היא ילדה בת 14. זה פשוט לא רלוונטי. אתה יודע, אני יכולה גם להפריך את הסיפור הזה, אבל זה לא רלוונטי. גם אם היה נרקם שם קשר של אהבה, מה זה קשור? הילדה בת 14, תחכה עוד 4 שנים אם אתם כל כך אוהבים אחד את השני. זהו, מה הבעיה לחכות עם הילדות? כאילו, הם ילדות בת 14, הם עוד בית ספר, הם משחקות. הילדה הזאת היא בקושי התחילה תיכון. זאת אומרת, זה לא ש... מה זה משחקות בבית ספר? היא לא... באמת אין לה כאן שום זכות בחירה. יש כאן איזשהו מנגנון, זה באמת בקהילות מאוד מאוד סגורות, מנגנון של שליטה. ברגע שהילדה ניסית, אז היא תחת השליטה של בעלה, יש מי שמפקח עליה, במיוחד אם מדובר על בנות שהן בגיל ההתבגרות, ונגיד טיפה פתחו עיניים וטיפה זזו קצת ימינה או שמאלה ממה שחינכו אותם, אז יש כאן איזשהו מנגנון של שליטה. אני חושבת שאם מרחיקים את הילדה מהבית, מרחיקים את הילדה, כמו שבעצם עשינו, צו של בית משפט שהעביר אותה למעון לנערות, בעצם זה גורם, אני חושבת שבעתיד זה יגרום לפחות ניסוי קטינות, כי בעצם הם מאבדים כאן את השליטה על הילדה, הם יחששו בדיוק. יותר מזה שהיא יוצאת החוצה. למרות שהדיון הוא בעצם כן דיון השליטה, הם אומרים את זה, אנחנו רוצים שהילדה תישמר מפני סכנות העולם, אבל זו לא הדרך. אתם דוחפים את הילדה לסכנה אחרת, זהו, מה זאת אומרת? זה לא הדרך, זה ממש פדופיליה, כאילו צריך להגיד את זה. כן, תשמע, בגיל 14 מדובר באונס לכל כן. דבר, זה על פי חוק גם, זה לא איזה... אני אומרת, גם אם היה באמת סיפור של אהבה שם, זה עדיין לא... אני אגיד את הדבר הבא, שזה חשוב לי להגיד, בכל שנה זה רק... מדובר במספרים שהם מספרים שהם... כל ילדה זה... אבל עדיין גם המספרים שיהיה לך, מדובר בערכות לגמרי. כן. אף אחד לא באמת כן. יודע את המספרים שקיימים. אני יכולה להגיד לך שזה לא הסיפור הראשון שאנחנו טיפלנו בחצי שנה האחרונה. המספר שיש לי הערכה הוא כ-4,000 קטינות בישראל נישאות מדי שנה, שזה 4,000 מקרים יותר מדי בעיניי. ואני רוצה, אוקיי, ואם כבר אנחנו מדברים על העניין הזה, בשתי מילים בואי נסגור את הפינה, מלכה לייפר. שר המשפטים, ניסן קורן, חותם על ההסגרה. צריך להגיד, האישום נגד מלכה לייפר הוא אונס ותקיפה מינית של 3 אחיות שלמדו בבית ספר, שהיא ניהלה באוסטרליה. בקהילה בכלל מדברים על זה? אני יכולה להגיד לך שסיפורים בכלל שעוסקים בנושאים כאלה מאוד לא מדוברים, זה לא מופיע בעיתונות. מה זה משתיקים? כל הנושא של קיום יחסים בצורה נורמטיבית גם כן לא מוזכר בתקשורת. אז הסיפור הוא לא יותר מדי עושה הרבה עדים. אבל שוב, אני מסתכלת על ההנהגה שלנו, ואני אומרת, גם בסיפור הזה, גם בסיפור של נישואי הקטינות, אני רואה איך שהם נמנעים מלעסוק בנושאים האלה, ואני מבינה שאי אפשר לדבר על זה בכל במה, זה ברור לי. אבל מצד שני, אני רואה הרבה פעמים הפוך, גיבוי לצד שבעצם פוגע, וזה לא רק במקרה של מלכה לייפר, אני יכולה להגיד לך שהסיפור הזה שהיה לנו עם הנישואי הקטינה, זה מהחסידות של הרב ברלנד, שבעצם עוד לא שמעתי אף חבר כנסת, הורשע בעבירות מיניות, כן. אני לא ראיתי אף חבר כנסת, ורב ככה שמספיק מוכר בקהילה, שמדבר בצורה נחרצת נגד הדבר הזה, אני ראיתי הפוך. זה ממש מצער, אבל אני רוצה רגע ברשותך תקופת המשטרה, ואני אתן לך משפט אחרון. פנינו למשטרה, מהם נמסרו הדברים הבאים. מטבע הדברים, מקרים אלו נערכים במחשכים, בשל החשש שהגיעו לידיעת המשטרה. על אף זאת, משטרת ישראל פועלת במישור הגלוי והסמוי, תוך השקעת משאבים מודיעיניים לאיתור מקרים מעין אלו, עוד בטרם התרחשו, כפי שהראה במקרה אודותיו, דיווחנו בשבוע החולף, בו פעלה המשטרה במהירות, תוך ביצוע מגוון פעולות, לרבות חקירת הורי הקטינה, ובעלי אולם החתונות. ולאחר מכן, עת אותרו החשודים, הבגיר והקטינה, נחקרו אף הם, והקטינה הועברה לטיפול גורמי הרווחה. ככל שמתקבל מידע אודות כוונות לקיום נישואים האסורים על פי חוק, נישואי בוסר, פועלת המשטרה למניעת העבירה, לרבות העברת המשך טיפול לרשויות וגורמי הסיוע הרלוונטיים. משרד הרווחה, תרם ענו לפנייתנו. תראה, התגובה של המשטרה, אני דווקא די בסדר איתה. כן. הם היו בסדר, אנחנו כשהרבנו אותם כן הייתה נכונות, וכן הם פעלו יחסית, לקח קצת זמן, אבל הם כן פעלו במהירות וטיפלו בנושא הזה. אני לא באה בטענות אליהם, אני פשוט באה בטענות, יש חוק במדינת ישראל, צריך לאכוף אותו, צריך להיות בטוחים שגם מנהיגי קהילות נערצים וכולי, אין להם שום אישור ושום אפשרות ושום יכולת באמת לעבור על החוק בצורה כזאת, אני מצטערת, אבל השתיקה הרועמת של הנציגים שלנו מאוד מאוד כואבת לי.
ילדה בת 14 לא מתחתנת. יש חוק, החוק אומר 18, במקרים חריגים 17. הן ילדות, תנו להם לגמור תיכון, עזבו אותן בשקט. ילדה בת 14 לא צריכה להתחתן עם גבר בן 22. אם הם כל כך מאוהבים, שיחכה 4 שנים. אפרת, שוקרון, תודה רבה לך, חג שמח, שבת שלום, תודה שהצטרפת אלינו. אתם אל תזוזו, מעברון, ועכשיו נדבר קצת על אוכל, ונצא קצת לאווירת חג בחזרה. הנה. קובות. אור סיון, ערב טוב, מה שלומך? קובות. מה המצב? איזה מעבר חד. קובות, קובות. תראו את התמונות מהר. מה קורה, אור? בסדר, אני, מה שלומך? בסדר, אני חייב קצת, תודה, אתה הייתה תוכנית קצת כבדה, ובא לי קצת, יודעת, לעשות דברים מגניבים וזה, ואתם באתם איזה רעיון. ספרי מה עשיתם. אנחנו פשוט פותחים דוכן של אוכל בשוק הקרמל, אנחנו סגרו לנו את הקניונים, אנחנו לא עובדים בגדול ממרץ, כל מוכרי האוכל בקניונים, זה עוד איזו זירה שלא חושבים עליה כל כך בקורונה הזו, אנחנו קבוצה גדולה מאוד של אנשים, וזהו, ועכשיו אנחנו החלטנו שאנחנו, אם לא בקניון, נלך לשוק. צריך להגיד שאימא שלך היא... אנחנו מוכרים שם האוכל. זהו, אימא שלך היא בעלת דוכן קייטרינג מאוד מפורסם, שנותן שירות לאלפי אנשים, נכון? נכון. אמא שלי ועוד, יש לה עוד חברים וחברות רבים ורבות, וכל מי שמגיע לקניונים בימי שישי מכיר אותנו, את הירידים. אנחנו שם כבר 20 ומשהו שנים. אנשים קונים אוכל לסוף שבוע, וגם למהלך השבוע, וזה עסקים שלא עובדים יותר, כבר המון זמן. ועכשיו, בתוך הסיפור הזה, בעצם... מתחילת תקופת הקורונה, ממש מההתחלה, במרץ, אתם לא עובדים, וגם יש קושי מאוד גדול לעשות משלוחים, נכון? זה מערך שהוא מאוד מאוד מורכב, זאת אומרת, אנשים, זה סוג מסוים, אתה יודע, זה אפיון מסוים של איזה קהל, או לקהל הכוחות שלנו, אנשים עושים משלוחים למה שהם רגילים לעשות משלוחים, למה שהם עשו קודם, לפני הקורונה משלוחים, להקים את הדבר הזה, זאת אומרת, לשבת, לבשל, זה המון המון שעות, זה עבודה שהוא אוכל ביתי, להכין את זה, ואז לא לדעת אם כן התקשרו להזמין, לא התקשרו להזמין. קיצור, זה מאוד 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 מורכב. זה לא כמו מסעדה, צריך להגיד. זה לא כמו מסעדה שעובדת על מנות ספציפיות, זה ממש אופרציה אחרת. אז רגע, אז בואי נדבר על מחר. מחר שוק הקרמל, איפה בשוק הקרמל? לקראת הסוף, אני אפילו לא יודעת להגיד נקודה, אבל קודם כל, באופן כללי, בואו לשוק הקרמל. לגמרי. הסופרים... בלעדיכם. הם עשו את ה-40% אקסטרה רווח שלהם בקורונה, ויש חבר'ה שמוכרים בשווקים, לא רק בקרמל, לכו לשוק, עזבו את הרשתות, הרוכלים שם, אנשים שמוכרים צריכים אתכם, מי שחזרו לעבוד, וזה פשוט, כשאני מסתובבת בסופר, במעט מאוד שאני עושה את זה עכשיו, אני ממש מתבאסת, בא לי להגיד לכולם, לכו לשוק. ותמצאו גם אותנו בדרך, אנחנו ועוד דוכנים רבים, ואנשים רבים, ורבות. אז רגע, בעצם אנחנו מחר... אנחנו בשוק הקרמל לקראת... אז בעצם מחר לא רק אתם בשוק. לא, אני חושבת שהשוק הוא לא נפתח כבר, זהו, אני חושבת שהרוב פתוח. לא, השוק... רק שאני לא מביאה לנו... לא יקרה, חמצה. השוק פתוח, אבל דוכני אוכל יגיעו איתכם עוד? מאצלנו לא, עדיין לא, אבל יש שם המון דוכני אוכל של השוק שחוזרים לעבוד, שהיו שם עוד קודם. אני צריכה להגיד שיש לנו שורשים בשוק הקרמל, סבא שלי זיכרונו לברכה, מחר שם שמיר קרפס ופטרוזיליה, אני ואחי עזרנו לו כל הילדות שלנו, ואנחנו קצת מרגישים שחזרנו הביתה. הנה, אנחנו רואים את התמונות של האוכל, אנחנו רואים את התמונות של המחשי, ואנחנו ראינו לפני זה את התמונות של עלי גפן, ויש אשפלו, ויש טבית, ויש קובה, ויש טבעוני. כל תמונות של האוכל של הדוכן, שתדעו, כל מה שאנחנו עושים עם בשר, אנחנו עושים גם טבעוני, וכל מה שאתם רואים בתמונות, אני לא יודעת איזה תמונות אתם לגמרי מראים, אבל כל מה שאנחנו מראים בתמונות, זה האוכל מהדוכן עצמו, ואתם סופר מוזמנים ומוזמנות להגיע. אז באיזה שעה מחר בבוקר מתחילים את החגיגה? מ-9 ועד הקובה האחרונה. יאללה, מתאים לי, אור סיונוב, מה אני יכול להגיד לך? תמסרי לכולם בהצלחה, תגידי לכל שוק הקרמל שאנחנו אוהבים אותם,
ואת בטח תראי את זיו פניי באיזשהו שלב של היום. תודה לכם. תודה רבה. שבת שלום, חנוכה שמח. ועכשיו אל תזוזו. חג שמח. תודה רבה. ועכשיו אל תזוזו, כי יש לי בשבילכם ממתק היסטורי. לא לזוז. יש לנו פינת ההיסטוריה הלא מסופרת, ביחד עם יעל בן יפת, לשעבר מנכ"לית הקשת הדמוקרטית המזרחית, חברת מועצת עיריית תל אביב יפו, וכיום אשת חינוך. ערב טוב, יעל. ערב טוב, הני. התגעגעתי אלייך. מה, אנחנו כבר, אנחנו אוטוטו על הסוף, וגם יש לידי חנוכיה מלאה בשמונה נרות. תשמעי, עבר לנו חודש עמוס מבחינת אירועים. הייתי מאוד. צריך לבחור. אז אני רוצה להתחיל מהאירוע הקשה, אני רוצה לדבר בעצם על שמעון יהושע, ואני רוצה שתספרי מי השמעון יהושע, מה הקונטקסט ומה קרה, ואז נעבור לאירועים היותר מסמכים. אוקיי, אז שמעון יהושע הוא היה תושב של כפר שלם, שכונת מצוקה בדרום תל אביב. הוא בעצם נהרג לפני 38 שנים, בשנת 82, במסגרת אירועים שבהם עיריית תל אביב כל פעם מגיעה ומנסה להרוס את הבתים שבשכונה, והוא עמד על הגג, הוא היה חייל משוחרר, הוא ניסה להגן על הבית שלו, למנוע את ההריסה, הגיעו אנשי העירייה, בכירי העירייה, הגיעו לשם שוטרים כמובן, הוא היה, עמד על הגג עם אקדח כדי לאיים או whatever, ובשלב מסוים מגיעים בכירי העירייה ואומרים, אי אפשר שהוא יהיה על הגג ויאיים, ויורים בו. יורים בו כשאבא שלו מגיע מבית המשפט עם צו מניעת הריסה. רק שזה לא עוזר, והבית נהרס, והוא נהרג. אני רוצה להוסיף כמה דברים לגבי הסיפור ברשותך, תקני אותי אם אני טועה. שמעון יהושע היה חייל בצבא קבע, הנשק היה ברישיון. זה הבית שבו הוא נולד והאחים שלו נולדו והוא גדל בו, זה הבית של ההורים שלו וחלק מהם חיים שם, הוא נורא מאש משטרת ישראל, אנחנו רואים את התמונה על הגג, אם תראו את החזרה, שני האחים שלו הצעירים איתו עומדים על הגג, ושני שוטרים צועקים לחברים שלהם, באותו אירוע גם היה חבר הכנסת מיכאל איתן מהליכוד, שהיה שנים פה בבית, וקיבל מכות רצח ודימם, הסיפור הזה בכפר שלם הוא לא הסיפור היחידי של הרס בתים ואלימות כלפי התושבים שיושבו שם על ידי מדינת ישראל בשנת 1948, אני טועה? לא, לא, בהחלט, וגם אנחנו יכולים להגיד שהסיפור לא נגמר, הוא עד היום תושבי כפר שלם נמצאים באיום תמידי לפינויים, פינויים שהם לא עם... לא באופן שיכבד את ההמשך חיים שלהם במקומות אחרים או בכפר עצמו. זאת אומרת, יש מישהו פעם אמר שהאדמה שם בכפר שלם, שפעם הייתה מאוד זולה, דרום תל אביב, שכונת עוני, הפכה להיות יותר מדי יקרה לתושבים עצמם. הם לא מספיק יקרים לרשויות כדי שהם ימשיכו לחיות שם. ובימים אלו, כשאנחנו מדברים, עדיין רשות מקרקעי ישראל עושה מאמצים רבים כדי לפנות את התושבים שנותרו שם, שצריך להגיד, אין להם שם, הביוב שהם עושים שם, הם עושים את זה על חשבונם, במשך שנים הם לא קיבלו תנאים מינימליים, יש שם עדיין, אתה ואני יודעים את זה, שיש עדיין כבישים שהם לא באמת כבישים, שזה בסך הכל שטחי עפר. עד הרגע שיפנו ויבנו מחדש, יעל. נכון. אז רגע, אני רוצה לצרף אלינו לשיחה איש יקר וחשוב, פרופסור יהודה שנהב שערבני, אוניברסיטת תל אביב ועורך ראשי של סדרת מכתוב לתרגום ספרות ערבית במכון ון ליר בירושלים. יהודה, מסע אל חיר. מסע אל חיר, כיף אל חיל? וואלי, כול שיבטרף, אינת כיף חלק? וואלה מניח אל ובא, המגפה מדחדכת אותנו ועוד כמה דברים מסביב. קודם כל אני אגיד לך מזל טוב, הספר יצא, בקרוב יש השקה חגיגית במכון ון ליר בירושלים, ספר על התרגום, מברוק. תודה רבה. והצלחה. אבל היום אני רוצה לדבר איתך על אולי אחד המאמרים החשובים ביותר והמהפכנים ביותר שנכתבו בעיתון הארץ, 24 שנים לקשר השתיקה. כן. איך אתה היום, 24 שנים אחרי יהודה, ואנחנו בדיוק דיברנו על כפר שלם והריסת בתים, איך אתה רואה את המאמר היום, מהעמדה של 2020,
24 שנים שעברו מאז. תראה, זה נורא מעניין. אני חושב על המאמר הזה, ואני חושב על הקריאה שלו היום. יש תלמיד שקרא את זה לפני כמה זמן, ואמר לי, זה כאילו נכתב היום. כי עברו שנים, עברו 24-25 שנים מאז, אבל נראה שכמו מים עומדים, הכל נשאר ועומד כמו שהוא, למרות שהרבה דברים השתנו. אנחנו יודעים שהשיח המזרחי היום נעשה יותר גדוש ויותר, אני יודע, אתרוגני ויותר רחב, יש הרבה קבוצות של שיח מזרחי שיש ביניהם אי הסכמות, אבל בסופו של דבר זה כמו מים עומדים, העניין הזה של השאלה המזרחית עדיין נראה אותו דבר, השמאל בטח לא מכיל ויודע לארגן לתוכו את השאלה המזרחית, וראינו כבר שכל המזרחים שניסו להגיע למרץ ולמפלגת העבודה בגרסה הקודמת, מה קרה להם, ואי אפשר להיפטר מהאשליה שלמרות שאנחנו, יודע, אני איך אני אגיד את זה בצורה מנומסת, לא סובל את ראש הממשלה הזה, בכל זאת זה אחד מראשי הממשלה הבודדים שהסתובבו סביבו המון נושאי תפקידים חשובים מזרחים. ומזה את זה אי אפשר, מזה אי אפשר להתעלם ואי אפשר למחוק. זה שהוא מוביל את השאלה המזרחית ומייצג אותה כאילו, זה ממש נפסד וחבל. אבל העובדה היא שמסתובבים היום המון המון מזרחים, שהם שרים וחברי כנסת מאוד מאוד בכירים, אבל קשה להגיד שהשאלה המזרחית, והאג'נדה המזרחית עומדת לנגד עיניהם בצורה ברורה וחד משמעית. יהודה, תן לי להציע רגע תזה. המאמר עצמו מדבר בעצם על ההתקרנפות של ההיסטוריונים החדשים ואנשי מדעי החברה, בכל הנוגע לשאלה המזרחית. בעוד הם מעדיפים לרוץ ולדבר על הדיכוי הפלסטיני, הם מתעלמים לחלוטין מהשאלה המזרחית. אוקיי? זה קשר השתיקה המפורסם, הוא נמצא באינטרנט, הסטודנטים שלי קוראים אותו חדשות לבקרים. אני רוצה להציע לך תזה. בגלל אותו קשר השתיקה, מפלגת העבודה נעלמה, מרץ על סף הכחדה, השמאל הישראלי כמעט ולא קיים, הפוליטי. אני מסכים עם התזה הזאת. זה לא תזה, בהחלט לא תזה מופרכת, ואני חושב שיש משהו ב-DNA של השמאל הישראלי לדורותיו, שלא מסוגל להכיל את השאלה המזרחית, והזיקה בין בין המזרחים לימין, מכל סוגיו, היא רציפה ועוברת, ניסינו שנים רבות להכחיש את זה, ניסינו שנים רבות להגיד שזה סיטואציוני, שזה תלוי מצב, זה לא באמת צריך להיות ככה באופן אותנטי, אבל זאת עובדה, זאת עובדה. עכשיו, אני רואה את המזרחים החדשים, שאת חלקם אנחנו מכירים, שניצבים, חלקם גם מציבים לכאורה אג'נדה מזרחית בפוליטיקה, אבל לא באמת יש פה אג'נדה מזרחית, אלא היא רתומה לדברים אחרים. למשל, הדבר המרכזי שמעניין אותי כיום זה ערבית. כמה יהודים, מזרחים, יהודים ערבית, לא בשביל להכיר את האחר הפלסטיני בהכרח, אלא בשביל להכיר את המסורת והמורשת של ההורים שלנו. כמה מהם? ואנחנו יודעים שבאחוזים זה מספר קטן מאוד של מילים, ואפילו יש של ידיעה, ויש אפילו כאלה שמתנגדים ללימוד ערבית, על מנת להכיר תרבות אחרת ולשקע אותה בתוכנו. אז תסביר לי, אבל לאור התזה הזאת, למה לימין יש זיקה לשאלה המזרחית? זהו, אתה יודע מה אני חושב, יהודה? אני חושב שהעניין עם הימין, זה בעצם כי הימין נותן הרגשה יותר נוחה למזרחי בתוך הישראליות, וזו המחיקה. אז תראה, בזמנו אמרנו גם דברים אחרים, אמרנו שיש, מאחר ואתה צריך להוכיח ש, סליחה על הביטוי, אין לך אחות, אתה צריך להיות שונא ערבים בשביל להיות ציוני טוב. ומאחר ואני באתי, וכולנו באנו מארצות ערב, אנחנו צריכים להוכיח שאין זה כך. או ששמו אותנו בחזית בין הציונות לבין הערבים. כל ההסברים האלה, אני לא חושב שהם מחזיקים מים, אני מסכים איתך שבפוליטיקת ההכרה, לעומת פוליטיקת החלוקה, יש רצף של הכרה
של מזרחים בליכוד ובמפלגות הימין על פני זמן, מה שהשמאל לא השכיל לעשות בגלל התנשאות. ואני חושב שהוויכוח הזה שהיה עכשיו, למשל, שאני ראיתי שאתה היית מעורב בו סביב הנחל האסי, שאתם כתבת, אתה ובני נוריאלי עליו, הוא אולי דוגמית קטנה של הסכסוך הזה, שבו חברי קיבוץ לא רוצים שמזרחים יבואו לבקר, ותובעים בעלות על הנכס, על הקניין, על הקניין הציבורי הזה, שעדיין, למרות בגץ הקרקעות ולמרות השינויים שניסו לנסות בזיקה אל האדמות, עדיין הוא נחשב לאדמה פרטית או אדמה קהילתית קטנה, ולא מאפשרים לפתוח את זה. הדבר הזה רק מוכיח לנו שכמעט כלום לא השתנה ב-25 שנים האחרונות בעניין הזה. זה ממש נראה כאילו אתה סוגר מעגל, התחלת במים עומדים, והנה אנחנו מסיימים במים עומדים, literally, נחל האסי. יהודה שנהב שערבני, תודה רבה לך חביבי, כל סנה ואנת טייב, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה, וליעל גם כן, ביי ביי. ביי, לילה טוב. יעל, אני חוזר אלייך, שמעת את מה שפרופסור שנהב אומר, ואני, את יודעת, אני מחבר אותך, כי אנחנו יודעים, בוא נכנס רגע לאסי, לפני שאנחנו מאחלים לאהוב ליבנו רובן אברג'ל מזל טוב. המים עומדים? אנחנו 24 שנים בקשר השתיקה, הוא עודנו קשר השתיקה. אני מזכיר לך את תוכנית המקור על הילדים החטופים, התחקיר באמת... אני לא רוצה להכביר במילים, כן, נוראי, אוקיי. אני רוצה להגיד, בהמשך למה שיהודה אמר, שיותר מזה שהימין מחבק את המזרחים, השמאל שונא, אני לא רוצה להגיד את המילה, זו מילה קשה להגיד שונא, אבל... לא אוהב. מילה לא פחות קשה, נגעל ממזרחים, הוא יעדיף, אם תגיד לאנשי מרץ, או לאנשי עבודה, תהיו שווים בני שווים עם מזרחים, עם אג'נדה מזרחית, כן? לא מזרחים שבאים ואומרים, הקיבוצים בנו את המדינה וכל השאר צריכים לנשק את רגליהם. הם יעדיפו להיות קטנים או להיעלם, מאשר לשבת באותו שולחן ולהיות שווים בני שווים עם המזרחים. אני חושבת שזה הדבר העיקרי, הימין פחות, יש בו תחושת דחייה ממזרחיות וממזרחים, מאשר לשמאל. אני חושבת שזה יותר הבעיה של החוסר רצון של השמאל להכיל את המזרחים, מאשר הרצון של הימין להכיל את המזרחים. זה לא שהם, פשוט זה המקום היחידי שנשאר למזרחים. טוב. זה נורא עצוב. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו לדבר על משהו שמח, יש לנו דקה וחצי. בואי, אני אתן לך דקה וחצי עד שאני אומר לך לילה טוב, רובן אברג'ל. אז כן, אז רובן יקירנו נולד בשבוע הבא, זה יהיה 76 שנים. בימים אלו באמת יצא ספר שמספר את סיפור חייו. ספר אמנם לנוער, אבל אני חושבת שגם מבוגרים שיקראו את הספר ייהנו ממנו ולגלות את החיים של, את הסיפור חיים של רובן, שכתבה תמר ורטה זהבי. הוא בעצם נולד במרוקו, הוא גדל במוסרר בירושלים, היה שלב אפילו שהוא הגיע לקיבוץ, והפרק של התקופה שלו בקיבוץ מרתקת, בטח בהקשרים של האסי. הוא הקים את הפנתרים השחורים יחד עם חברים אחרים במוסררה. עד היום, רובן הוא מודל, הוא ילד שגדל והפך להיות פעיל חברתי, והוא עד היום פעיל חברתי. הוא חבר בקשת, חבר בארגונים, הוא היה חבר בתרבות, הוא פעיל חברתי עד היום, והוא פועל נגד העוני ונגד פערים חברתיים, ובעצם בתור נער הוא יצא לרחובות, חטף מכות, נאם בנאומים, בתור... כשרואים את התמונות שלו, זה מדהים, בחור צעיר שעומד שם ועומד על, על איזושהי קופסה וצועק לכולם בעד צדק ושוויון. הוא גם נפגש עם, במסגרת הפעילות שלהם, נפגשו גם עם גולדה מאיר, שטבעה את המונח, הם לא נחמדים על אחרי הפגישה הזאת. זה סיפור חיים. וזהו, הנה, אז אנחנו רואים לרובן, אני רק אגיד רובן בן 77 יהיה, אני רוצה להגיד לך, יעל בן יפת, תודה רבה שהצטרפת אלינו, אני רוצה להגיד לכולם עוד דבר פשוט, אנחנו מדברים מונחים כלליים, זה דיון כללי, זה לא שחס וחלילה, אנחנו חושבים שכל השמאל שונא את כולם, או כל הימין אוהב את כולם, אנחנו חושבים שבכל מקום יש אנשים מצוינים, ואנחנו רוצים לאחל לכולם שיהיו עוד יותר טובים, ושיחילו עוד יותר את כולם, ושיקבלו את כל הילדים להיות עם כולם. אנחנו רוצים לאחל לכם
סוף חנוכה שמח עם כל הנרות שלנו. תודה רבה ליוסף התנמי, תרגום לשפת הסימנים. תודה רבה לכל מי שעסק במלאכה. אנחנו נהיה, אני אהיה בכיסא הזה, כולם יהיו מסביבי כדי שאני אראה טוב בכיסא הזה, כמה שאפשר. ביום ראשון בשעה 20:00, ויש מצב שביום שלישי אנחנו נבשר לכם שהולכים לבחירות, לא שאני שמח, אבל כנראה זה המצב. שבת שלום, לילה טוב.